אלפי ישראלים בגיל המתאים המשיכו לקדוש היום את מתחמי החיסון עם הרחבת מתן המנה השלישית לבני 40 ומעלה. אנחנו באמת רואים שיש עלייה מאוד מאוד גדולה בכמות האנשים שמגיעים להתחסן, וכמובן מקווים מאוד שבהמשך גם נוכל לרדת לגילאים 30 ומטה. אנשים מאוד רוצים להתחסן. רק היום אנחנו חיסנו מהבוקר יותר מ-15,000. בישראל חוסנו כבר כמעט 1.5 מיליון אזרחים במנת הדחף, מה שיחד עם צעדי הבלימה שננקטים, מתחיל להשפיע לטובה על נתוני התחלואה שנראים מעודדים יותר. לגבי בני 60 פלוס, אנחנו רואים ירידה בתחלואה קשה. אנחנו ממשיכים לעקוב אחרי בני 50 כדי לראות את הזמן שחולף. המגמות הללו כבר מרחיקות את הדיבורים על החמרה בהגבלות, לא כל שכן על סגר. אף אחד מאיתנו לא רוצה להגיע לסגר כפתרון. אם חלילה נדרדר לשם, זה יהיה קשה לי אפילו לקרוא לזה פתרון. עם זאת, בבתי החולים ממשיכים להעיד עדיין על עומסים שלמרות ניצני הבלימה עוד עלולים לעלות בתקופה הקרובה. אנחנו עכשיו 40 מטופלים במחלקה, כל יום זה יום מאוד עמוס, מקבלים מלא מטופלים. יחסית לגל הקודם, יש פה, היו שתי מחלקות והתחלקו יחסית בעומס, עכשיו יש רק מחלקה אחת ואנחנו באי ספיקה. מחר יתכנס קבינט הקורונה על הדיון שאמור להכריע בעניין פתיחת מערכת החינוך. משרד הבריאות ימליץ לפתוח את שנת הלימודים במועדה, על פי המתווה שסוכם ולפיו בשכבות שבהן יותר מ-70% מהתלמידים מחוסנים, יתקיימו לימודים פרונטליים. אני חושב שפתיחת שנת הלימודים זה הערך בראשון לספטמבר. גם אני אבא לילדה בת 16 שרוצה לחזור לבית הספר, שהתחסנה, ואני חושב שזה המסר. בו ילדים, בני נוער, תתחסנו, וככה בתוך הכיתות, סיכוי ההדבקה יהיה נמוך, וגם כשהופיע מקרה תחלואה בכיתה, המחוסנים יכולים להמשיך וללמוד. שנת הלימודים צריכה להתחיל בזמן. הילדים זקוקים למסגרת הזו, ההורים זקוקים למסגרת הזו. הגיע הזמן לקצת יציבות, ובהחלט שאנחנו תומכים בחיסונים ובדיקות וכל מה שצריך כדי למגר את המחלה, כדי לצמצם את מספר החולים הקשים. אבל את הלימודים אסור להפסיק. אחד הנושאים שידונו מחר יהיה גם שאלת החיסונים בתוך כותלי בית הספר בשעות הלימודים, ושרת החינוך מעוניינת שתתקיים עליו הצבעה, בזמן שבישראל מתווכחים, על פי דיווחים בניו יורק טיימס, ה-FDA צפוי לאשר בשבוע הבא לשימוש מלא את החיסון של פייזר, שעד כה קיבל אישור חירום בלבד. ייתכן שהאישור יעודד אנשים נוספים שטרם התחסנו להתחסן כנגד קורונה, שזהו האמצעי היעיל והבטוח ביותר לטווח הרחוק להתמודד עם המגפה הזאת. עוד צעד משמעותי שיצא לדרך בשבוע הבא הוא מבצע הבדיקות הסרולוגיות הגדול. יותר ממיליון ילדים בני 3 עד 12 יוזמנו להיבדק כדי לגלות כמה מהם כבר נדבקו בקורונה מבלי שידעו ויכולים להיות פטורים מבידוד. משרד החינוך מבקש מכם להיות שותפים לפתיחה בטוחה ומוצלחת של שנת הלימודים ולבצע בקלות וחינם בדיקה סרולוגית לילדיכם כבר החודש במוקדים העירוניים שנפתחו לשם כך. אם התוצאות במגזר הכללי והערבי יהיו דומות לאלו שנראו עד כה בחברה החרדית, עוד כ-15% מהתלמידים יוגדרו כמחלימים ויקבלו תו ירוק.